הדבר שאני אוהבת באוכל זה שזו שפה שהיא עולמית. זה תרבות שיש בכל מקום שתגיע אליו, האוכל מסמל משהו, את הערך של המשפחתיות של אותה מדינה, את התבלינים, את המשאבים שלהם. אתה יכול ללמוד כל כך הרבה על דברים דרך האוכל שלהם והמנהגי האוכל של כל... העובדה שלא כל מדינה אומרת בתיאבון. זה אחד הדברים שכשעברתי לגור בחו"ל, הטריפו אותי, כי אנשים פשוט מתחילים לאכול. אין שום טקס, לעומת מדינות אחרות שיש תפילה או כל דבר אחר. ההבדלים גם בינינו, בישראל, שכל אחד מגיע ממקום אחר ויש כזה רקע תרבותי שמושתת על הארוחות בכל מקום. הוציא כאילו, אני לא יכולה להפסיק להתרגש מזה, להפסיק לחפש עוד מידע ולהכיר אנשים דרך מה שהם אוכלים ודרך איך שהם מסתכלים על זה בכלל ולגשר על פערים. אני חושבת שזה פשוט עולם מדהים, שמעבר לטעם, זה פשוט עולם שמפעיל את כל החושים שלך. אני אוהבת טעמים פשוטים, אני אוהבת שמרגישים את הטעם של כל דבר שהשתמשת בו, ולא שמתי פלפל ועכשיו זה פשוט חריף. אני אוהבת שדברים נקיים, ואני חושבת שאם לא מסבכים מנה יותר מדי ועושים את זה נכון, זה הדבר הכי יפה שיש. זה גם מראה איזשהו ביטחון בסופו של דבר. אני אוהבת לחפש טעמים מעולם האוכל ולתרגם אותם דווקא לעולם הקונדיטוריה. מעדיפה תמיד חמוץ, אני אוהבת לשלב הרבה טעמים שאני אוהבת מקוקטיילים או מדברים שמדברים אליי, לתרגם אותם בעצם לקינוחים שלי. אני חושבת שזה גם משהו שמושך הרבה אנשים לאכול את הדברים שאני מכינה, כי הם נורא שונים מטעמים של כל מה שאתה קונה, שהוא פשוט מתוק. אבל הכל חייב להיות פיין. לא צריך להגזיר, לא צריך להיסחף עם הכל, צריך להיות פתוח לאפשרויות, צריך להיות סקרן. אני מאוד סקרנית. אני תמיד כנראה אתעסק באפייה ובכל עולם האוכל, אבל מה שאני רוצה, המטרה שלי, זה להיות מסוגלת לממן את הפרויקט חלומות שלי, שזה הבית יתומים, שיש בו גם חיות נטושות. והילדים מטפלים בחיות ולומדים אהבה ואחריות, והחיות מקפלות בית, וזה פשוט מה שאני רוצה שיקרה. אני ממש רואה את הבית הזה כבר בראש שלי, אבל אני לא בשלה עכשיו, אז אחר כך. יש לי פרויקט שאני מכינה במהלכו עוגיות שאני מחלקת לאנשים ברחוב, כדי טיפה להפיץ שמחת חינם. זה גם הדברים שאני חייבת להכין, זה דברים הפשוטים. עוגות קומות וכאלה דברים פחות מעניינים אותי. החיבור שלי לאוכל הוא די מפתיע, כי אני לא באה מבית עם רקע של אוכל בכלל. פירה ושניצל זה בערך המקסימום. מיס לוסי, ההמבורגרים הצמחוניים האלה. כל דבר, זה היה מגעיל נורא. זה בשבת אכלנו מרק עגבניות אצל סבתא שלי, בחדר אוכל המגעיל בבית הזקנים. ואמרתי לה, אומייגאד, יש לזה טעם של מועדונית. ואז כולם בגלל לקחו את המרק עגבניות, וכולם, זה טעים, עכשיו זה לא טעים, אבל יש לזה טעם של כיתה ב', יש לזה טעם של כיתה ב' בצהרון, ואז אתה אומרת לי, זה היה לנו מרק כזה, מהמקומים מאוד, היה מרק הקפוא מהקופסה השחורה, אומייגאד, זה היה מגיע ברביעיות, בקופסאות כאלה, והיינו שוברות פשוט אחת, חמות את זה בסיר, ואוכלות את זה כאילו זה היה הדבר הכי טוב שקרה לי. אבל זה היה מרק סמיך, מלא אורז, הכי מרק ילדים. איפשהו בצבא נאלצתי לטעום דברים שלאורך כל חיי יכולת להגיד אני לא אוהבת, גם אם לא טעמתי. כי זה מה שהיה לאכול, אז אכלתי את זה וגיליתי שיש מלא דברים טעימים. אני חושבת שזה משהו שאין לו סוף. אין סוף לסקרנות ולשאלות ולדברים שאפשר לחפש וללמוד על זה. אני בדיוק בונה מטבח כדי להתחיל לייצר ממנו באופן עצמאי, ואני סוף סוף רוצה ומוכנה ובשלה שאנשים יתאמו את מה שיש לי להכין בלי לפחד ממה הלקוח יגיד ומה אם זה לא ילך. אז עכשיו אני בדיוק לפני השלב של לפתוח סוף סוף עסק פרופר שלי לכולם. אז אני ממש מתרגשת עכשיו. איזה נורא. אני חושבת שאפשר למצוא השראה פשוט בכל מקום. אני חושבת שגם ברגע שאתה בן אדם עם הרבה תחומי עניין, אז זה מנעד רחב. וזה כיף. דמויות מפורסמות או אנשים יקרים בחיים שלי ולתרגם אותם לטעמים מבחינת איך שאני צופה אותם. שזה גם אתגר נורא מעניין להפוך בן אדם למאכל. שמוצרלה גבינה שלא סתם משלבים אותה תמיד עם עגבנייה, היא נולדה כדי לדמות את העגבנייה. כל הקונספט שלה, של המעטפת החלקה מסביב ובפנים כל הקרעים והבשרניות, זה בדיוק כדי להיות כמו עגבנייה. השיטה שבה זה היה נעשה בעבר, שנשים היו טובלות את הגבינה, לוקחות את זה וטובלות ומוציאות ממה הם רותחים, תוך כדי שהן מקדרות את זה. זה מטורף, כי כאילו
להיכנס לתוך מים רותחים, זה מחויבות מאוד רצינית לגבינה, אבל הם היו ככה מקדרות את זה, וזה בעצם מה שהופך את זה לחלק מבחוץ, אבל לא שזה נמס, ובפנים זה נשאר חוטים ובשרני כמו שזה נראה במקור. אני למדתי את זה, זה טריף אותי, כי זה כל כך יפה, זה גם כל כך נכון, כנראה שזה גם למה זה כל כך עובד טוב ביחד. אתה עדיין מצלם אותי? כן. Enjoy!